שמעת פעם על תורת הקוונטים? תורת הקוונטים? מה זה? לא בקול, לא מכאן. סליחה, תורת הקוונטים, מה זה? או, שאלה מעולה. במקרה, הכינותי מראש. תראה. אוקיי, תראה. מה זה? נקודה? לא, תחנך טיפש, זה קוונט. אני ידעתי את זה. אוקיי, בסדר. אוקיי, אז מה זה? עוד קוונט? כן. רגע, אז מה הם ביחד? שתי נקודות? לא, חניך טיפש. אם היית חניך שלי כבר מזמן לא היית פה. אלו קוונטים. אוקיי, בסדר. עכשיו, מה יש לנו פה? זה נראה כמו תורה. כן, מעולה. אז מה הם ביחד? תורת קוונטים. לא מכאן. היי חבר'ה. לא, המשטר הגיע, תברח. היי, למה? הוא הסביר לי מה זה תורת הקוונטים. תורת הקוונטים? אברהם,